הוועידה היום עסקת בתחזית לשנת 2014, ולי אין ספק אחד לגבי 2014, והספק הזה שלא קיים, הוא שב-2014 תתחולל מהפכה בעולם ביטוחי הבריאות הפרטיים בישראל. זה צפויה, וגם צריכה להיות, שנת הרפורמה באי הידיעה של כל מערכת הבריאות בישראל. אך בכל מקרה, היא תהיה בה השנה בה יחול השינוי הגדול ביותר בתחום ביטוחי הבריאות הפרטיים. המהפכה הצרכנית אשר שוטפת את ישראל בכל תחומי החיים, ממחיר הקפה לדמי הניהול בקרנות הפנסיה, התחילה כבר ב-2013 עם המהפכה הצרכנית. אנשים הבינו שאפשר לשלם פחות על קוטג', פחות על מכשירים סלולריים, ועכשיו הגיע הזמן לשלם פחות גם על ביטוח. אז בואו נתחיל מההתחלה. ההוצאה הלאומית לבריאות לשנת 2012 הייתה כמעל 70 מיליארד ש"ח, המהווים כ-8% מהתמ"ג. נשמע הרבה? קצת? בואו נבין רגע על מה מדובר. ההוצאה הלאומית לבריאות כוללת למעשה את כל השירותי הבריאות הניתנים במרפאות, בתי החולים, שירותי רופאים פרטיים, רופאי שיניים, תרופות, מכשירים רפואיים, בתי חולים, השקעה במבנים וציוד ומוסדות בריאות. עוגת ההוצאה מתחלקת בצורה הבאה: 35% מגיע מתקציב המדינה, 24% מגיע ממס הבריאות שאותו כולנו משלמים, ועוד 39% מגיע ממימון פרטי. חלק משמעותי מאותו מימון פרטי הוא אותם כספים שאתם משלמים משירותי הבריאות הנוספים ולחברות הביטוח. כאשר אנחנו מסתכלים על המגמות העיקריות בתחום ביטוחי הבריאות ב-20 שנה האחרונות, ניתן לראות שבישראל ההוצאה הלאומית לבריאות יותר מהכפיל את עצמה ב-20 השנה האחרונות. הגידול הזה אינו מקרי. ברור לכולנו כי סכום ההוצאה הלאומית לבריאות מושפע מגורמים חיצוניים רבים. עלייה בתוחלת החיים, שנובעת בעיקר מהשתפרות טכנולוגית, מכשיר רפואי מתקדם יותר, עולות יותר, ולכן ההוצאה עולה בהתאם. מחקרים גם מראים כי ההוצאה הרפואית הממוצעת בשנתיים האחרונות לחייו של אדם מהווה את רוב ההוצאה הרפואית שהוא מוציא בכל חייו, וזה תודות לטכנולוגיה הרפואית. אנו חיים יותר, וזה מגיע עם תג מחיר גבוה יותר. מעבר למילים הגבוהות ולניתוחי המקרו, בסופו של דבר, בואו נתחבר למציאות היומיומית של כל אחד ואחד מאיתנו. כשהילד חולה, אנחנו קודם כל הולכים לקופת חולים. סל שירותי הבריאות של קופות החולים מכיל יותר מ-30 מיליארד ש"ח בשנת 2012. בשנת 2012 עלתה גם ההוצאה ביותר בכ-4% לעומת שנת 2011, והגידול ימשיך גם בשנים הקרובות. מעבר לרובד הבסיסי המוגדר בחוק ביטוח בריאות ממלכתי, כל קופות החולים מאפשרות להרחיב את הכיסוי בשירותי בריאות נוספים, או בז'רגון היותר מקצועי, השב"ן. את שירותי הבריאות הנוספים אנו מכירים בעיקר בשמותיהם: מכבי זהב, מאוחדת עדיף, כללית מושלם, ופלטיניום ולאומית זהב. קרוב ל-6 מיליון איש מבוטחים בביטוחים משלימים של קופות החולים השונות. מדובר על מעל 70% מהאוכלוסייה ששילמו בשנת 2012 מעל 3 מיליארד ש"ח. המספר הזה גדל בעשור האחרון ביותר 1.5 מיליון איש, וימשיך לגדול גם בשנים הקרובות. וכמה זה עולה לנו? אז ככה, ב-2012 שילמנו מעל 3.5 מיליארד ש"ח לקופות החולים, ובנוסף עוד 2.5 מיליארד כהשתתפויות עצמיות ששולמו ישירות לקופות החולים. מדובר בסכומים לא מבוטלים, אשר בממוצע מגיעים לכמה מאות ואלפי שקלים לכל משפחה בישראל בשנה. הביטוחים המשלימים של קופות החולים הם ביטוחים טובים. הם הוגנים, הם נותנים מענה מצוין לתחומים טובים ומגוונים, אולם הם לא כוללים הכל, ובמקרים מסוימים הם עשויים לכלול השתתפויות עצמיות גבוהות. לצורך כך, בשנים האחרונות, במקביל לביטוחים המשלימים של קופות החולים, החלו חברות הביטוח הפרטיות לשווק ביטוחים פרטיים אשר מבטיחים כיסוי מושלם ומלא. שווי השוק של עולם הביטוחים הפרטיים בתחום הבריאות הוא כ-7 מיליארד ש"ח. הוא כולל גם את ביטוחי ההוצאות הרפואיות, הביטוחים הסיעודיים, ביטוחי מחלות קשות ועוד. ב-2012, תשלומי פרמיות בגין ביטוחי הבריאות לחברות הביטוח היו בשיעור של כ-10% מההוצאה הלאומית לבריאות וכ-25% מההוצאה הפרטית. כפי שניתן לראות, עולם ביטוחי הבריאות הולך וגדל. בעשור האחרון הייתה עלייה מצטברת של 170% ובממוצע עלייה של 12% בשנה. בעולם שבו אנו פועלים,
שנקרא ההוצאות הרפואיות, כלומר ניתוחים, השתלות ותרופות, העלייה היא גדולה יותר ומגיעה אף ל-200%. כפי שהזכרתי קודם, לכ-74% מהאוכלוסייה יש ביטוח משלים בקופה, ולחלק משמעותי מתוכה, הערכות מדברות על מעל 40%, יש גם ביטוח משלים וגם ביטוח פרטי בחברת ביטוח. אז כולנו הצטרפנו למשלים, למושלם, לזהב של הקופה, וליתר ביטחון רכשנו גם ביטוח בריאות פרטי. אבל לא שמנו לב, ובדרך שילמנו על אותו מוצר פעמיים. בבדיקה שנעשתה רק בשבוע שעבר בערוץ 10, נמצא כי בין הביטוחים המשלימים לביטוחים הפרטיים יש חפיפה של 70%. כלומר, כל חודש אנשים משלמים כמעט על אותו דבר פעמיים. חלק מהכיסויים, כיסוי עבור ניתוחים פרטיים בארץ, מבוטח גם באמצעות השב"ן וגם באמצעות ביטוחי הבריאות. שכר מנתח בבית חולים פרטי מכוסה גם המשלים וגם הפרטי. התייעצות עם המנתח לפני ניתוח, גם המשלים, גם הפרטי, ועוד ועוד ועוד. למה צריך את זה? שאלה טובה. אז למי שעקב אחריי עד כה, למעשה הפתרון מאוד פשוט. הרובד הבסיסי הוא הרובד של קופות החולים. למעשה לכל תושב מדינת ישראל, 100% מהאוכלוסייה הוא בעצם חבר באחת מקופות החולים בישראל. בנוסף לזה, כמו שאמרנו, קיימים שירותי הבריאות הנוספים, השב"ן, מכבי זהב, כללית מושלם, שירותים מצוינים שנמצאים על הרובד הבסיסי שניתן באמצעות הקופות החולים. במקביל, חברות הפיתוח פיתחו מוצרי ביטוח בריאות פרטיים, היום כ-40% מהאוכלוסייה למעשה מחזיקים ברשותם. מחזיקים ברשותם, 75% מהאוכלוסייה מחזיקים, הם חברים בשירותי הבריאות הנוספים, ועוד כ-40% מבוטחים למעשה בביטוחים פרטיים. ככה שלמעשה קיים רובד שלם של אנשים ששלמים עבור שתי הכיסויים. עקב כך, AG למעשה השיקה לאחרונה פוליסה שנקראת משלים שב"ן, שבעצם מכסה את כל מה שלא מכוסה באמצעות שירותי הבריאות הנוספים. עכשיו בואו ננסה להבין כמה זה עולה לנו. אז נתחיל, כמו שאנחנו אוהבים, עם משפחת ישראלי. משפחת ישראלי, משפחה, שני הורים, שני ילדים, ואולי גם כלב, משלמים בחודש כ-200 שקל עבור שירותי הבריאות הנוספים שמציעות קופות החולים. בנוסף לזה, המשפחה קנתה ביטוח בריאות פרטי מהשקל הראשון. ביטוח בעלות ממוצעת של כ-500 ש"ח, אנחנו מניחים משפחה בת 35, משפחה בריאה, כך שסך הכל התשלום החודשי שלהם הוא מעל 700 ש"ח בחודש ומעל 8,000 ש"ח בשנה. לעומת זאת, משפחת שחר, משפחה זהה לחלוטין, שהשתתפה בכנס של ועדת התחזיות של כלכליסט ל-2014 והקשיבה למה שאמרו שמה, משלמת בחודש 200 ש"ח עבור שירותי בריאות נוספים, ובנוסף קנתה את המוצר משלים שב"ן בעלות של 130 ש"ח בחודש, כך שלמעשה משלמת בשנה פחות מ-4,000 ש"ח. ובחשבון פשוט, משפחת ישראלי שילמה 8,400, משפחת שחר שילמה פחות מ-4,000, ככה שהחיסכון הוא מעל 4,000 ש"ח בשנה, או מעל 40,000 בעשור, תלוי איך רוצים להסתכל על זה. אז התחזית שלנו, לסיכום, לגבי שנת 2014, שאנחנו הולכים לראות שינוי משמעותי בשוק עולם הביטוחים הפרטיים בישראל. יותר ויותר משפחות יצטרפו לביטוח משלים שב"ן, על אחת כמה וכמה, מאחר שבעוד יומיים תיכנס לתוקפה הנחיית משרד האוצר בנוגע לביטול סעיף הבחירה בין פיצוי לשיפוי. עליה בוודאי נמשיך בהמשך הפאנל. תודה רבה.